שלום, יש לי היום הודעה חשובה לומר. אני הרבה פעמים אראה לכם במומביזן. אני פשוט מסתכל על סרטונים ביוטיוב, אתגר הצחוק, דברים כאלה, והרבה ערוצים אומרים לי, אתה מעתיק, בסוף תקבל קופירייט. אני לא מנסה להעתיק, ועד לפני כמה חודשים, עד לפני חודש וחצי, לא ידעתי מה זה קופירייט וזה. ידעתי מה זה להעתיק ושזה לא יפה, אבל אני לא מעתיק, זה לא נקרא להעתיק. להעתיק באמת זה לקחת, בואו נאמר את הסרטון עם הכי הרבה צפיות, נאמר שיש לו 10 מיליארד צפיות, אחרי זה אתה מוריד אותו לטלפון, מעלה למחשב, מעלה את זה מערוץ שלך, ואתה אומר שאתה כתבת את זה, ומילים ולחן, אתה אפילו לא נותן קרדיט קצת. זה באמת להעתיק, אבל אני לא מעתיק, אני פשוט רואה סרטונים. וגם הערוצים האלה הראו סרטון, האם הם ידווחו עלינו שהעתקנו? זה ערוצים קטנים, אז סיכוי קטן מאוד שהם יראו את הערוצים האלה בכלל. וכל זמן, אני לא אומר שכולם כותבים לי, אבל זה קצת מגזימים. מלא ערוצים כתבו לי בזמן האחרון, אתה מעתיק, מה שהורדתי מוביזן, אתה מעתיק, אתה מעתיק. לא רק שהורדתי מוביזן, גם כשהייתי מצלם את המחשב, כשהייתי מצלם סרטונים כאלה, זה לא העתקה. אז זה סרטון קצת שונה, לא מוביזן או משהו, פינת הלמה לא רואים כלום, ו... שוב, זה לא נקרא להעתיק, זה לא, פשוט ביי.